אתם בטח שואלים את עצמכם, מה פתאום רוקדים סביב עגל הזהב? מדוע דורכים על מגילת העצמאות? ולמה בן גוריון מתהפך בקברו? אלה הן בדיוק השאלות שהעסיקו את הסטודנטים לאומנויות בסמינר הקיבוצים. בכל שנה, במהלך חול המועד פסח, מתקיים פסטיבל התיאטרונטו בלב ליבה של יפו העתיקה, מקום שהפך בשנים האחרונות למוקד תרבות, המושך אליו תיירים רבים מהארץ ומהעולם. כמיטב המסורת, אל הפסטיבל מצטרף בית הספר לאומנויות הבמה של סמינר הקיבוצים עם פרויקט הייד פארק בגרסתו הישראלית. הייד פארק זה פארק בלונדון כזה, שיש בו אנשים שנואמים ונותנים חוות דעת כזה, מסורת שכל סנדיי מורנינג כזה באים, וזה ממש מגניב שאנשים נואמים ובאים לראות ומתווכחים, יש דיבייטים כמו בכל הצגה טובה, מצאנו את השחקנים, הבמאים, הרקדנים והמעצבים נרגשים לקראת פתיחת הערב. אז איך זה בעצם עובד? כאן, מה שקורה כאן, זה כל שנה א', גורף, עושים מיצגים ומיצבים השנה גם יש. כל שנה בוחרים נושא אחר, שהוא האג'נדה של ההייד פארק. השנה הנושא הוא חתימה מחדש של מגילת העצמאות. כל אחד בחר בעצם את מה שמפריע לו והחליט לעשות מיצג שמראה את הבעייתיות שבמגילה הזאת. בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. 1,800,000 מתוכם חיים מתחת לקו העוני. השמיכה שלנו זה המגילה, ואנחנו רוצים שלא יהיה לנו קר, אז אנחנו רוצים את כל השמיכה עלינו. השמיכה קצרה מדי לכסות את כולנו, משמע המגילה לא מכסה את מה שהיא אמורה לכסות. עיקר החוויה הוא במפגש האחר בין הקהל למציגים. יש בזה משהו שקהל לפעמים עוצר, לפעמים מביט ועובר, לפעמים רוצה להבין מהו המהלך, ולפעמים זה לא מעניין אותו המהלך. האמירה היא מיידית, היא נוגעת, היא מרגשת. הרבה ביקורת נשמעה, ונראה שהצליחה להגיע לקהל המבוגר והצעיר כאחד. אני חושבת שזה מצוין שחבר'ה בגיל שלנו תופסים עמדה. זאת אומרת, גם אני מרגישה שזה דברים שבוערים בנו. אני מקווה שזה לא מכתיבים להם מה לעשות, כי אני רואה פה דברים ממש מגניבים. ביצוע יפה מאוד של הדברים, מאוד נהניתי, לא כל הדברים באותה רמה, ואני מאוד הייתי ממליץ להרבה אנשים יבואו לכאן. אני חושב שפשוט לא יודעים על זה. נחמד ואפילו חשוב, לגלות שלנוער של היום יש מה לומר. אך הדבר החשוב באמת זה שניתנת להם הבמה להציג זאת. גדול, איפה אתם יפו? לא שומעים אתכם!